סמירה היא אישה מיוחדת אשר בחרה להתנדב במתנס בחיפה, שם היא מדריכה בתפירה ורקמה קשישים ניצולי שואה. כהוקרה לפעילותה החברתית זכתה סמירה לתואר אשת השנה של חיפה והקריות. חיפה ידועה כעיר בה מתקיים דו-קיום בין יהודים לערבים מזה זמן רב. הזדמן לנו לפגוש דוגמה אחת מני רבות כאשר הכרנו את סמירה אבו ראיה, מתנדבת במועדון הגיבורים שבחליסה, המפעיל גם ערבים וגם יהודים. הקבוצה הזאת נותנת לי סיפוק והנאה, אני נהנית להיות איתם. הם אנשים עם משכלה, תרבותיים. הם אנשים מאוד חמים, אבל יש מאוקראינה, כולם מרוסיה, כולם עולים חדשים מרוסיה, ורובם הם ניצולי שואה, שהם חוו הרבה דברים. אנחנו לא באנו פה לדבר על הדברים האלה. אנחנו באים לפה לשבת, להתנתק, לעבוד. אני רואה אותם, הם סליחות כמו ילדות קטנות. יש כאלה שהיא מסיימת איזה תכשיט, היא לובשת והיא מתחילה לרקוד איתו, ממש כמו שאת נותנת מתנה לילדה קטנה. ברוסיה עבדה שרה 30 שנה ככלכלנית במפעל גדול לאלקטרוניקה. יש לה גם בנפש את האומנות. היא גם עשתה פרחים ממשי, אז יש לה את הידיים. איך אוהב יד עבודה. אוהבת עבודת יד. עכשיו אני אוהב חרוזים, בלי זה אין חיים. אין סמירה, אין חיים. זה נותן לי הנאה, לשבת איתם, לתרום להם. החיוך שלהם שווה לי הרבה. סמירה מתנדבת אצלנו בפינה חמה, עושה עבודה נהדרת, יש לה קשר מיוחד עם קשישות שמגיעות לכאן. היא יצרה איתם קשר חם. אני פשוט הבנתי שלא צריך לדעת שפה בשביל ליצור קשר עם בן אדם. לאהבה אין מילים. מרגישים את זה. הם מגיעים רק לראות אותה, והם מבקשים עוד ימים. הם שותות תה, הם שותות קפה ערבי שהיא מכינה להם, קפה עם אל. היא בשבילם כמו בת. אז מי היא סמירה? אם לחמישה בנים, סבתא לנכדים, נולדה בחיפה וגרה במרומי חליסה. כך היו גם הוריה, ואפילו סבתה שסיפרה לה על הימים בהם היו פה הבריטים ולפניהם הטורקים. בתקופה מסוימת היא עברה לגור בזיכרון יעקב. שם היא עבדה אצל משפחת ארינסון. כשהתאבדה שרה ארינסון, סבתא שלי הייתה אצלה בבית. סבתא שלי דיברה יידיש ממש טוב. סמירה, איך הגעת לנושא החרוזים? אני מלפני 4 שנים היה לי חנות לתצוגת, לעיצוב אופנה. ואני הפסקתי לעבוד. הרבה זמן הייתי בבית. החלטתי שאני הולכת ללמוד תכשיטנות וחריזה. אני אוהבת אומנות. אני כל דבר שהוא שייך לעבודת יד, אני אוהבת אותו. תפירה, רקמה, עיצוב, חריזה. יש נגדה, יש בת, היא נניח כק פדרקי מתנה. אני רואה שאף אחת איננה יודעת עברית. איך מסתדרים עם זה? האהבה אין שפה. אנחנו מדברים בשפת עיניים, בשפת שפתיים, בידיים, בשפת גוף.
ככה אנחנו מתקשרים. אני רואה ציוד רב על השולחן. מי מממן את זה? הם קצת נותנים, כאילו, סכום סמלי, ואני משלימה את השאר. הייתי מעצבת, כמעצבת אופנה. גם נשאר אצלי הרבה חרוזים, הרבה אבנים, הרבה דברים, הרבה בדים. אם יכולתי לעשות משהו עם הבדים, גם הייתי עושה איתם. ויש לי מחסן מלא. אנחנו אוהב סמירה, סמירה אוהב שלנו, והיא באה בלי כסף. זה אנשים שהם, אין להם שפה, כאילו הולכים לאיבוד פה. לא מתקשרים עם אנשים אחרים חוץ מהאוכלוסייה שלהם. ואני כאילו מנסה להוציא אותם, לראות שיש אנשים אחרים חוץ מהקבוצה הרוסית, הניצולי שואה. לראות שגם הערבים יכולים להיות טובים. מדברים על גזענות ועל על זה שיש הרבה חילוקי דעות וגרים בין הרבה מריבות וסכסוכים בין אוכלוסייה הערבית. פה אנחנו רואים שאין סכסוכים, שיש אהבה ויש עזרה הדדי. יש משהו, קשר, שעוד לא ראיתי דבר כזה. לקראת טקס מתן אות אנשי השנה למתנדבים שארגן רדיו חיפה, הגיעו אנשיו גם למועדון הגיבורים. יום אחד הוא בא אומר לי שסמירה, את מועמדת לבחירת אישת השנה. אמרתי, אני לא חושבת שזה מגיע לי. אמרו לי שכן מגיע לך, ואת כן מעומדת. וככה זה היה. אני מזמין את גברת סמירה אבו ראיה. גבירותיי ורבותיי, סמירה אבו ראיה היא ערבייה מוסלמית, תושבת שכונת חליסה, והיא מקדישה את מרבית זמנה הפנוי, לא תאמינו, לניצולי שואה.